חברות יקרים, למי שמכיר, לא מכיר אותי, אני פרופסור נעים שחאדה, נשיא האגודה הישראלית לסכרת, והערב אני הולך לדבר איתכם על סכרת, לב וכליות. כולכם יודעים, הסכרת מחלה ותיקה מאוד, המצרים הקדמוניים כבר תיארו אותה לפני 3,000 שנה. ומאז המספרים של הסוכרתיים רק עולה. בישראל, מדינתנו הקטנה, יש כ-600 אלף אנשים עם סכרת, 600 אלף. והצפי שמספר זה יגיע למיליון בעוד כ-20 שנה. אז המספרים הם גדולים. וסכרת, מי כמוכם יודע, היא לא עניין של עלייה או ירידה בערכי הסוכר. סכרת זאת מחלה שאנחנו חייבים לאזן אותה, ואם לא נאזן אותה טוב, היא תפגע בעברי מטרה חשובים. בעיניים, בכליות, בכלי הדם, בלב, במוח, בעצבים וכיוצא מזה. ולכן מטרתנו ומטרתה של האגודה הישראלית לסוכרת זה לתת את החינוך המתאים, החינוך והתמיכה לכל חולי סכרת בארץ, על מנת להביא לכם את התרופות והטיפולים הכי טובים ולהגיע לאיזון אופטימלי. עד לפני כ-10 שנים, למרות כל המאמצים והפיתוחים להוריד את התמותה בסכרת, שהיא התמותה המובילה מבחינת לב וכליות, אנחנו לא הצלחנו. כל התרופות שהשתמשנו בהן לא הצליחו להפחית את התמותה ממחלות לב ומחלות כליות אצל חולי סכרת. ומחלות לב ומחלות כליות הם הסיבות המובילות לתמותה אצל חולי סכרת. בעשר שנים האחרונות חלה מהפכה, מהפכה מאוד רצינית. והמהפכה הזו מתבטאת בכך שהתפתחו תרופות חדשות שיש ביכולתם גם לאזן את הסוכר, גם למנוע עלייה במשקל, גם למנוע אירועים של היפוגליקמיה, והכי חשוב מכל זה, לתת הגנה ללב, לכלי הדם ולכליות. אז בעשר שנים האחרונות זאת המהפכה שקרתה. ולמזלנו, במדינת ישראל, התרופות האלה נכנסו לסל התרופות. התרופות, ואני גם אגיד את המשפחות שלהם, משפחת ה-GLP-1 רצפטור אגוניסט, או משפחת ה-GLP-1, והמשפחה השנייה היא משפחת ה-SGLT2 inhibitor. ה-GLP-1 זו הורמון שגורם להרגשה של שובע, גורם שהלבלב שלנו יעבוד יותר טוב, ואם הלבלב עובד יותר טוב, אז הסכרת מתאוזנת, ואם יש לנו הרגשה של שובע והרגשה של סלידה לפעמים אפילו מהאוכל, אז זה מביא גם כן לירידה במשקל. הקבוצה השנייה, קבוצת ה-SGLT2 inhibitor, או מעקבי SGLT2, אלו תרופות גורמות לכך שהסוכר, כשהוא גבוה בדם, יצא בשתן. ואז אם הסוכר יוצא בשתן, אז הוא מתאזן בדם. אנחנו גם יורדים במשקל. והכי חשוב, ששתי המשפחות האלה, איך שאמרתי לכם, גורמות להגנה על הלב ולהגנה על כלי הדם ועל הכליות. סל התרופות בישראל היה מהראשונים שהכניס את התרופות האלה לסל. כמובן, בתנאים מיוחדים, לא כל אחד יגיד אני רוצה את התרופה הזו, הוא מקבל אותה, אלא תנאים שהם תנאים סבירים ומאפשרים לנו לקבל אותם. למשל, ה-GLP-1 שניתן בזריקות, אפשר לקבל אותו כאשר יש לנו המוגלובין A1C מעל 7.5, ואנחנו מקבלים תרופות דרך הפה, ויש לנו השמנה BMI או מסת גוף מעל 30. אז אם יש שלושת הקריטריונים האלה, אנחנו יכולים לקבל את התרופות ממשפחת ה-GLP-1 שהם בסל התרופות. לעומת זאת,
משפחת ה-SGLT2 או משפחת התרופות דרך הפה שגם מגינות על הלב ועל הכליות, גם כן אפשר לקבל אותם אם יש לנו פגיעה כלייתית או פגיעה בלב, אפשר לקבל אותם דרך סל התרופות. מה שהפתיע אותי שבסקירה האחרונה שבדקתי ראיתי שלמרות שהתרופות האלה נמצאות בסל התרופות, רק 40-50% מהמטופלים שלנו נהנים מההגנה הזאת ומהסבסוד הזה. הסבסוד של התרופות האלה מהכסף שלנו, מהכסף של משלמי המסים. אבל רק 50% מהאנשים שמגיע להם את הטיפול הזה מקבלים אותו, כי לצערנו אנחנו עושים מה שנקרא בקרה שלילית. במקום שהבקר יבדוק ויראה מי שמגיע לו ולא מקבל, ואז לדאוג שהוא יקבל את התרופה, יש לנו את הבקרה שאנחנו חס וחלילה מישהו שלא עונה על הקריטריונים מקבל במקרה את התרופות האלה. אז הגישה הזו צריכה להשתנות. אנחנו צריכים לחפש מה שנקרא בקרה חיובית במטרה לגרום מה שנקרא win-win, שכולנו נרוויח מזה. גם משרד הבריאות בסופו של יום, כשנפחית את אירועי התקפי הלב ואת הפגיעה בכליות ואת הפגיעה בכלי הדם, גם כן האשפוזים יפחיתו והעומס בבתי החולים והמרפאות יפחת. וגם הכי חשוב, אתם המטופלים תהנו מאיזון יותר טוב ומהגנה של מערכות הלב והכליות. אז לכן המסר הראשון שאני רוצה להעביר היום, במידה ואתה עונה על הקריטריונים, לא להתבייש, לחפש, לשאול, אני חולה לב ויש לי סכרת, אני יש לי פגיעה בכליות ויש לי סכרת, האם התרופות האלה מתאימות לי והאם אני יכול לקבל אותם ולטפל בעצמי על מנת למנוע ולהפחית את הסכנה ואת הפגיעה בעברי מטרה אחרים. אז זה המסר הראשון. המסר השני שאני בכל זאת רציתי להעביר, ואני יודע שאתם קיבלתם בעבר לפני כמה זמן הרצאה על הסכרת והקורונה. למה הדבר הזה חשוב? כי מסתבר שחולה סכרת שהוא מאוזן ויש לו הגנה לבבית והגנה כלייתית ואין לסיבוכים נלווים, הוא פחות, יש לו פחות סכנה לפתח את הסיבוכים של הקורונה. לכן ההמלצה שלי בעניין הסכרת, הלב והכליות והקורונה, זה לשמור על איזון טוב. זה דבר מאוד חשוב. דבר שני, לעשות את הפעילות הגופנית. פעילות גופנית היא טובה לאיזון המחלה מצד אחד. מצד שני, היא גם כן טובה למערכת החיסון שלנו. עד לא מזמן אנחנו תמיד אמרנו תעשה פעילות גופנית כי זה ימנע השמנה, תעשה פעילות גופנית כי זה יפחית את העליות ברמות הסוכר. היום אנחנו מדברים על פעילות גופנית בפן אחר לגמרי, פן מערכת החיסון. מערכת החיסון שלך ושלי מתפקדת יותר טוב אם אנחנו עושים פעילות גופנית יומית. אז הפעילות הגופנית היא באה כתוספת לעניין של שימור על מערכת החיסון ולא רק איזון הסוכר. הדבר השני שגם כן מתייחס לעניין הכליות והלב זה שימור על משקל טוב. משקל מתאים, משקל אופטימלי, מפחית את הסכנה של אי ספיקת לב, מפחית את הסיכון של בעיה ריאתית, מפחית את הסיכון של העניין של הקורונה ובחולים שמנים. אז לכן התרופות החדשות שדיברתי עליהם, על הלב ועל הכליות, מה שמייחד אותם גם כן, שהם לפחות לא גורמות לעלייה במשקל. ההפך, הם תורמות לנו לרדת ולרדת טוב מאוד במשקל. אז זה המסר השני. איזון טוב של מערכת הסוכר, ערכי הסוכר בדם, מניעת ההשמנה,
כי זה גם כן יקל על הלב, יקל על הכליות ויפחית את הסיכון של הקורונה. הנקודה השלישית שרציתי לגעת בה זה העניין של התזונה והאוכל ומה אנחנו אוכלים וצורכים בצורה יומיומית. אז גם כן בעניין של הלב והסכרת והכליות חשוב שאנחנו נאכל את האוכל הבריא. אנחנו יש לנו מזל שאנחנו חיים באגם הים התיכון, והדיאטה של אגם הים התיכון זאת הדיאטה הטובה ביותר שכל העולם מקנה בנו על סוג האוכל שיש לנו, על הירקות, על שמן הזית, על השקידים, על הדגים. אז חשוב מאוד לבחור את המאכלים האלה משתי סיבות. דבר ראשון, זה טוב לסוכרת. דבר שני, זה גם טוב ללב. ודבר שלישי, מסתבר שגם כן התזונה הים תיכונית העשירה בנוגדי חמצון, אנטי אוקסידנט, יש לה גם כן תפקיד חשוב בהכנת הגוף שלנו ובחיזוק הגוף שלנו כנגד זיהומים, ובין היתר כמובן זיהום הקורונה וירוס. אז לכן התזונה בנוסף לפעילות הגופנית זה דבר מאוד מאוד חשוב. עוד נקודה שרציתי לגעת בה זה נקודת הוויטמינים, והוויטמין המוביל היום בחשיבותו בכל העניינים האלה הוא ויטמין D. אנשים עם גיל מתקדם, עם סכרת או בלי סכרת, מסתבר של הוויטמין D יש גם כן חשיבות בנוסף לחשיבות הגדולה לבריאות העצם, לשמירה על מסת העצם, למנועת אוסטיופורוזיס. לויטמין D גם כן יש לו תפקיד חשוב בהשפעתו על מערכת החיסון, וראו שיש קורלציה שאנשים שהיה להם רמות נמוכות מאוד בויטמין D היה להם סיכון יתר לפתח את סיבוכי הקורונה. לכן לשמר את ויטמין D זה דבר מאוד מאוד חשוב. אז כדאי תמיד לבדוק, כדאי תמיד לשאול את הרופא המטפל מה רמת ויטמין D אצלי, האם אני צריך לקבל תוספת בתזונה, האם אני צריך להיחשף לשמש לתקופה קצרה, לפעמים חצי שעה או רבע שעה בשמש, זה מספק לנו כמות טובה מאוד של ויטמין D. אז ויטמין D הוא נקודה מאוד מאוד חשובה. אז זה עוד פרט שאנחנו חייבים לזכור אותו ולשמור עליו ולנסות לתקן אותו. עוד נקודה, אני מקווה שאנחנו לא נגיע לזה, וזה מצב ההסגר. אני מקווה, ועכשיו כולכם שמעתם את מה שדיבר פרופסור גמזו, שאנחנו כולנו מקווים שלא נגיע להסגר עוד פעם, אבל במידה ונהיה בהסגר, זה אויב מספר אחד לחולי סכרת ולבעיה של ההשמנה. בהסגר יש לנו שפע של אוכל, יש לנו פחות פעילות גופנית, יש לנו שעמום, ולפעמים אנחנו אוכלים מתוך שעמום, יש לנו פחות אמצעי לעשות פעילות גופנית, ולחץ נפשי. הלחץ הנפשי עצמו הוא סטרסוגני ומעלה את הסוכר, וגם כן מביא מה שנקרא לאכילה רגשית. לכן חשוב מאוד שאנחנו גם במקרה הזה נעזר בעניין לשמור במידת האפשר על אוכל בריא בכמות המקובלת, לעשות פעילות גופנית. אפילו יש לך חדר 4x4, תסתובב ותנסה לעשות את הפעילות הגופנית הדרושה. ואנחנו צריכים להיות רגועים, אפשר לשמוע מוזיקה, לקרוא ספר, לעשות יוגה. אז כל הדברים האלה גם כן גורמים לרוגע הנפשי שלנו, מפחיתים את הסטרס וגורמים לכך שאנחנו נגיע לאיזון אופטימלי וטוב. אז זה בגדול ההמלצות, ואני חוזר
לפתיח שלי שדיברתי שיש לנו היום אפשרות להגן על הכליות שלנו ולדבר על הלב שלנו. והכליות והלב אלה האיברים שנפגעים הכי הרבה בסוכרת, אלה האיברים שגורמים לתמותה הגבוהה בחולי סוכרת, והיום יש באפשרותנו להגן על זה על ידי שימוש בדור החדש של התרופות שנכנסו ונמצאים בסל התרופות בישראל, והם אמורים להגן עלינו, ולצערי, איך שאמרתי, הם לא מנוצלים כמו שצריך. ולבסוף, למי שיש לו שאלות לגבי האם אתה עונה על הקריטריונים, לא עונה על הקריטריונים, אפשר להפנות אלינו שאלות, לאייל, לשאול, להתקשר, לדבר עם מי שנמצא במשרדים ולשאול, ואם יש שאלה ספציפית בענייני הזכות לקבל את התרופות החדשות, אני מבטיח, אם לא תקבלו את התגובה והתשובה המיידית, אני עצמי אדאג לתת תשובה מי שמגיע לו, כן מגיע לו וכן מגיע לו לקבל את התרופות האלה. אז אני רוצה לסכם בזה ולהגיד, אורח חיים בריא, פעילות גופנית ותזונה נכונה הם הבסיס לכל דבר. זה הבסיס לטיפול בסוכרת, וזה הבסיס למנוע השמנה, וזה הבסיס לפתח סיבוכים של סוכרת. אז אורח חיים בריא ואורח חיים בריא ואורח חיים בריא. כשאנחנו בונים את הבניין של הטיפול, היסודות של הבניין הם אורח חיים בריא. לכן זה קודם לכל דבר. אבל גם כן, מי כמוכם יודע, לפעמים אורח חיים בריא לבד לא מספיק. ואם הוא לא מספיק, אנחנו נצטרכים וצריכים להשתמש בתרופות על מנת כן להגיע לאיזון הרצוי ולמנוע את סיבוכי המחלה. ולמזלנו, היום יש לנו תרופות חדשות, כמובן בהסתמך גם כן על התרופה הוותיקה שהיא המטפורמין, יש לנו תרופות חדשות שהן מאפשרות לנו לאזן את המחלה, למנוע את ההשמנה ולהגן על הלב והכליות שלנו. ואם אני מסיים בזה, שאם תסתכלו או מישהו יבדוק את הנחיות הטיפוליות של ישראל שפורסמו לא מזמן על ידי פרופסור איתמר רז ודוקטור עופרי מוסינזון, הטיפול מבוסס על אורח חיים בריא, אבל מבחינת התרופות יש לנו שלוש משפחות שבעיקרם זה המטפורמין, הגלוקומין שאתם מכירים אותו, ולכן אני מרשה לעצמי להגיד את השם שלו, ושתי המשפחות של התרופות שמגינות על הלב ועל הכליות ומנועות השמנה שהזכרתי אותם. אז שכולנו נהיה בריאים, שכולנו נשמור על עצמנו, שכולנו נמנע את הסיבוכים של המחלה, נמנע את ההידבקות בקורונה, ובהנחיות הכלליות שנתתי לכם, אנחנו כן נוכל לאזן את המחלה בצורה טובה, ולמנוע את הסיבוכים ולחזק את הגוף שלנו. אני מאחל לכולכם ערב טוב, וערב מהנה, ושנהיה כולנו בריאים. לילה טוב.